מה קורה חברים? ברוכים הבאים לעוד סרטון חדש. והיום אנחנו כאן בקופסאות האלה בומבום, כפי שאתם רואים אנחנו כאן פתחנו את זה. עוד לא פתחנו את השקית, אבל בואו נראה מה יצא לנו. זה אפשרויות, כאילו זה או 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 זה. אני אומר שיצא לנו את זה, כי זה כאילו נהדר. בואו נבדוק פשוט, אוקיי? טוב, נראה לי. ניתן לנו 3, 2, 1. אוקיי, מוכנים? אמרו שזה פשוט מדבר. רפאל, אתה יודע מה הסוד של זה? מה הסוד? תעשה לנו, כאילו. הסוד שלנו אוקיי. זה לפתוח. כן, תראה למצלמה. לא, הנה. כאילו. וואו, אתם רואים שיש איזה רמקול כאילו כזה? רגע, נראה לי זה הגיע בלי בטריות. אומייגאד, חבר'ה! אומייגאד! אח שלי הוא גאון. סיימנו כאן לסרטון שלנו. תנו לייק וסאב ותפעילו את הפעמון ויאללה ביי.